נדבר על עניין חשוב בהלכות שבת. כידוע שיש לנו בהלכות שבת למתת מלאכות שאסור לעשות אותן בשבת, ועל המתת זה למעשה אבות מלאכות, ויש גם תולדות, ויש גם איסורי דרבנן וכולי וכולי. כולם נמצאים במשנה במסכת שבת פיין גימל, המשנה מונה שם את כל האבות. אבל יש לנו כמה כללים בהלכות שבת שנוגעים לכלל כל המלאכות בשבת. אחד הכללים זה עניין של גרמה. אדם שעושה מלאכה בצורה של גרמה, האם הדבר הזה מותר או אסור, באיזה אופנים זה מותר ובאיזה אופנים זה אסור, על זה נדבר בעזרת השם היום. למעשה הגמרא בשבת במסכת בדף קוף כף, הגמרא שמביאה האם מותר לתת כדי חרס לפני הדליקה, דהיינו אם אדם לא עליכם רואה שהבית שלו מתחיל להישרף, ולחבות את האש בידיים אסור, כן? אפילו אם הבית עולה ממון רב, אסור, מצד ההלכה אסור לחבות את האש. אמנם היום בזמננו, מאחר שהדירות הן קרובות אחת לשנייה ואי אפשר לדעת מי נמצא בדירה שסמוכה לדירה של האדם שנשרף לו הבית, אז לכן היום הכלים בכל אופן לכבות את הדלקה, מפני שיש לחשוש בזה לעניין של פיקוח נפש, בוודאי שאסור להחמיר בזה. בזמן חז"ל הבתים היו פרודים זה מזה, בפרט הבתים שהיו כאן בזמן חז"ל בארץ ישראל, היו בתים שעשויים בדרך כלל מאבן. כן, לא כמו שהיה באירופה, שהבתים היו עשויים מעץ, ואז גם יש סכנה גדולה. אם בית אחד נשרף, כן, כמה וכמה עיירות היו נשרפות עד לפני מאות שנים. עיירות שלמות היו נשרפות רק בגלל שבית אחד הוצת, הוא בנוי מעץ. בזמן חז"ל, כן, מי שהולך קצת באתרים ארכיאולוגים כאן בארץ, יראה שרוב הבתים היו עשויים מאבן, אולי רק זה מה ששרד, יכול להיות שהיו בתים מעץ שלא שרדו, אבל זה כנראה הייתה צורת הבנייה השכיחה, ואז ממילא אין סכנה. אדם יודע שבבית הזה אף אחד לא נמצא, והבית לא קרוב לשום מקום, אין חשש שהדלקה תתפשט למקום אחר, ואז השאלה האם מותר לחבות את האש בידיים, אז זה ודאי אסור. למה? כי יש לנו כלל, מרן פוסק את זה בשולחן ערוך ויורד היה סימן קוף נון זין, שאפילו אם אדם מאבד את כל ממונו, אסור לו לעבור על איסור אחד. זה ניסיון לא קל, כן? אני לא יודע אם אדם עכשיו הוא יצטרך בפעולה קלה להציל איזה כמה מיליונים שיש לו, אני לא יודע מי יכול לעמוד בניסיון כזה, אבל על כל פנים ככה זה על פי ההלכה. על פי ההלכה, גם אם אדם רואה שכל ממונו אבד, אסור לו לעשות אפילו איסור אחד שבתורה. יש דעות שאפילו באיסור דרבנן אסור, כן? כאן בפשטות, לחבות אש, בפשטות לפי מה שאנחנו נוקטים זה איסור דרבנן. איך? כן. כן, הנה חינמי. אמרנו שהיום בוודאי שמותר לחבות, בגלל שיש סכנה לשכנים, בניינים זה ודאי סכנה גדולה. העשן עולה למעלה ואנשים חלילה עלולים להיחנק, ודאי שבזמננו הדין הזה כמעט ולא קיים, למעט מי שנמצא באיזה בית בודד בערבה שהוא יודע שאין שום סכנה, אז הנה חינם. אבל לכל פנים, מה קורה אם אדם לא רוצה לחבות את האש בידיים, הוא רוצה לעשות טריק, גרמה. רוצה לעשות גרמה. מה זה הגרמה הזה? הוא לוקח קדים של מים ושם אותם קצת לפני האש, כשהאש מגיעה היא מלחכת את הקדים והם מתחממים מאוד עד שהם מתפוצצים, ואז המים נשפחים לכל עבר וממילא האש נקבת. האם מותר לעשות את הדבר הזה או לא? אומרת המשנה, מחלוקת רבי יוסי וחכמים. רבי יוסי אוסר וחכמים מתירים. אז לכאורה יש לנו בזה מחלוקת תנאים. הגמרא במסקנה שלה שם במסכת שבת אומרת שגם רבי יוסי מודה שמצד הדין מותר לעשות את, כלומר מדין דאורייתא מותר לאדם לקחת קדים ולשים לפני האש
כדי שהאש תפוצץ את הגדים והאש תתחבא בגרמה. למה? כי כתוב בפסוק, לא תעשה כל מלאכה, עשייה הוא דאסור, הגרמה שרי. גם רבי יוסי מודה לזה, כן? איך ראינו שרבי יוסי מודה לעיקרון הזה שגרמה מותרת? כי יש דין שרבי יוסי אומר במקום אחר, בברייתא שהגמרא שם מביאה, שאם אדם חקוק לו, או כתוב לו יותר נכון, שם השם על הגוף שלו, מישהו כתב לו, כן, יש היום אנשים כאלו, משונים, שכותבים, היום עושים את זה בקעקוע, אבל הגמרא לא מדברת על קעקוע. הגמרא מדברת על אדם שרשם בדיו את שם השם על הגוף שלו. וזה עלול להימחק, אז אומר רבי יוסי, מותר לאדם הזה לטבול במקווה, טבילת מצווה, על אף שייתכן, קרוב לוודאי, שהשם השם יימחק. אפילו שיש איסור תורה למחוק שם השם, כן? לא תעשון כן להשם אלוקיכם. אז איך מותר לרדת למקווה? אומר רבי יוסי, זה גרמה. גרמה מותרת, אתה לא מוחק את זה בידיים, אתה ראה כי יורד לטבול, וממילא שם השם נמחק, אתה לא מתעסק במחיקת השם. לכן הדבר הזה מותר. אז רואים שגם רבי יוסי מודה לעיקרון שרק מעשה שאני עושה בידיים את האיסור, רק זה אסור. אבל אם אני גורם לאיסור לעשות, אין בזה איסור. אז למה הוא אוסר לשים קדים לפני הדלקה? אומרת הגמרא, רבי יוסי חשש, מאחר שאדם בהול על ממונו, כן, דהיינו, כשאדם רואה שהוא מאבד את ממונו, אז הוא נבהל מהדבר הזה, הוא יודע שכל החיים שלו, כן, בפרט בזמן חז"ל. היום אדם יכול להשתקם מבחינה כלכלית במהירות גדולה, יחסית, כן? אבל בזמן חז"ל, אם אדם לפעמים יש לו עושר, העושר הזה נעלם, הוא הופך לעני מרוד עד סוף ימיו. היום הכסף בבן, כן. לפעמים יש אנשים, לא? אנשים היום לא שמים כסף מתחת לבלטות. כן? טוב, בכל מקרה, אבל... אז זה אומר רבי יוסי, האדם הזה הוא בהול על ממונו, ואם אנחנו נתיר לו לשים את הקדים, הוא יבוא לחבות גם בידיים. לכן, אנחנו מרחיקים אותו מכל איסור. אין שום טריקים, שום שטיקים. אסור לגוע באש, בשום אופן, תעמוד שם ותראה שהבית עולה באש. זה דעת רבי יוסי. אז אמרנו, היום בזמננו, הנה חינמי, אם אתה רואה שיש איזה אש קטנה, ואתה ברור לך העניין שאתה יכול לעשות את זה בצורה של גרמה, אז תעשה את זה בצורה של גרמה. תיקח מגבת, תרטיב אותה במים, ותשים אותה על השולחן, שכשזה יגיע לשם, לא על האש עצמה, אלא ליד האש, כן? אבל זה רק במקרה שאתה בטוח שאתה שולט בעניין, כן? הרבה פעמים, לצערנו, אש יוצאת משליטה, וצריך להיות מאוד זהיר בעניין הזה, לא לעשות קולות במה שנוגע לפיקוח נפש. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדבר אדוני. אנחנו רואים אש עכשיו של יהודים. כן, ודאי, זה בוודאי מפחיד, אין ספק. אז לכן, חז"ל התירו, במקום פיקוח נפש, ובוודאי שחז"ל מתירים. כמו שהסברנו, הגמרא מדברת במצב שאין שום חשש של פיקוח נפש. ואז כמו שאמרנו, מחלוקת חכמים ורבי יוסי, אמרנו שמדין תורה, גם חכמים וגם רבי יוסי, מודים שמותר לגרום לכיבוי האש, אם אני לא מכבה אותה בידיים, אבל מדרבנן, זה מחלוקת רבי יוסי וחכמים. רבי יוסי אומר, אסור לגרום לכיבוי האש מדרבנן, למה? כי אדם בהול על ממונו והוא יבוא לחבות בידיים, וחכמים מתירים. אומרים, אדם, אין בעיה, נתיר לו לעשות גרם כיבוי, והוא לא יבוא לחבות בידיים. וככה אנחנו פוסקים להלכה. להלכה אנחנו פוסקים כדעת חכמים, שאם יש שריפה, מותר לשים קדי מים, כדי שהאש תגיע אליהם, תפוצץ את הקדים, והמים יחבו את האש מאליה. זה העיקרון שנמצא בסוגיה הזאת, במסכת שבת, שגרמה בשבת מותרת, וכך פסקו כל הפוסקים, כמו שאמרנו מדובר לעניין של דליקה. אבל יש לנו סוגיה אחרת. יש גמרא מסכת בבא קמא דף ס'. גמרא שמה אומרת, אחד מאבות נזיקים שיש בדיני נזיקין זה אש. אם אדם מבעיר אש, והאש הלכה ואכלה גדי של חברו, הוא חייב לשלם. אפילו שהוא לא הצית בידיים את כל הגדיש. הוא הדליק אש פה,
האש מרצונה הלכה ותהילה בכל מיני מקומות, עד שהגיע לגדיש של חברו ושרפה לו את הגדיש. בכל זאת, האדם הזה הוא חייב. למה? האש זה הכוח שלו. הוא יצר כאן כוח הרסני, ואם הכוח הזה הלך ושרף את הגדיש של חברו, התורה חייבה על הדבר הזה. זה אחד מהארבעה אבות נזיקים שיש לנו, שזה אש. אומרת הגמרא, מה הדין אם אדם הוא ליבה את האש, כלומר היה אש קטנה, הוא ליבה את האש, והאש על ידי הליבוי שלו הלכה והזיקה, הדין הוא שהוא חייב. למה? אין הפרש אם אתה מבעיר את האש בעצמך, או אם יש אש קטנה ואתה מלבה אותה וגורם לה ללכת למקום אחר, אתה חייב. אומרת הגמרא, מה הדין אם האדם הזה הוא ליבה, אבל לבד הוא לא יכל לגרום לכך שהאש תלך למקום אחר. הוא היה צריך את העזרה של הרוח. אז זה נקרא ליבה ולבטו הרוח. האם הוא חייב במקרה כזה או לא? אומרת הגמרא, אם הליבוי שלו לא מספיק לבד, צריך את העזרה של הרוח שהיא תלך ותסייע לאש להגיע למקום אחר. אומרת הגמרא, במקרה כזה הוא פטור. למה? כי הליבוי שלו לבד לא הספיק כדי שהאש תלך ותזיק. מה גרם לאש שתלך ותזיק? לא רק הליבוי שלו, גם הרוח, כן, מדובר על רוח שאינה מצויה, שבאה והזיקה, ממילא האדם הזה שהבעיר, או יותר נכון ליבה את האש, ובעזרת הרוח הלכה והזיקה, הדין הוא שהוא פטור. למה? כי לבד הליבוי שלו לא מספיק. שואלת שם הגמרא, מה זה שונה ממלאכת זורה בשבת? מה זה מלאכת זורה? אדם לוקח חיטים אחרי שהוא הולך על החיטים ומפריד את המוץ מהחיטה, אז כעיקרון כבר החיטה היא מופרדת מהמוץ, אבל עדיין מעורב כל החיטים ביחד עם המוץ, איך הוא יפריד ביניהם? אז היום יש לנו מכשירים שאפשר לסנן במהירות את החיטה מהמוץ שלה. מה היו עושים בזמן חז"ל? היו מחכים שתהיה רוח בינונית, ואז זורקים את החיטים לגובה השמיים. החיטים הם כבדים, היו נופלים ישר לאותו מקום שהוא נמצא, והמוץ שעוטף את החיטה הוא קל יותר, והוא היה אף ברוח למקום אחר. זה נקרא מלאכת זורה. אדם שעושה מלאכה כזאת, זורק את החיטים ומפריד על ידי כך בין המוץ לבין החיטים, עובר על איסור של זורה בשבת. זה אחד מלמתת מלאכות שיש לנו בשבת. אז מי מלא, שואלת הגמרא, מה זה שונה מליבה ולבטו הרוח? הרי אמרנו שאם האדם ליבה את האש ובלי הרוח האש לא יכלה ללכת להזיק, ורק בגלל הרוח האש הלכה והזיקה, האדם הזה פטור. למה? כי בלי הרוח הוא לא יכול לעשות כלום. אז מה זה שונה מזורה? הרי גם בזורה, אם לא היה רוח הוא לא יכל לזרות את החיטים האלו, אז רק בעזרת הרוח הוא זרה את החיטים. אז למה בשבת אתה אומר שחייב, ובדיני אש אתה אומר שהוא פטור? זה שואלת הגמרא במסכת בבא קמא. מתרצת הגמרא, מלאכת שבת שאני. מלאכת שבת זה לא דומה לנזיקים. למה? במלאכת שבת, מלאכת מחשבת אסרה התורה. ומאחר שהאדם הזה, הוא רצה להפריד בין החיטים לבין המוץ, והתקיימה מחשבתו, אפילו שזה נעשה על ידי הרוח, עדיין הוא חייב. ובאש, שמה זה שונה, כי שמה התורה לא חייבה בנזיקין על הכוונה, היא חייבה בנזיקין על המעשה. כן? אגב, צריך לדעת שגרמה בנזיקין, אמנם אנחנו אומרים שהוא פטור, אבל הגמרא אומרת במסכת בבא קמא דף נ"ו, שפטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. מה המשמעות? אנשים חושבים, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים, זה אומר שפטור. זה לא נכון. זה אומר שהוא חייב לשלם. כן? רק מה? בדין לא קופים אותו לשלם. דיינו אדם שגרם נזק לחברו. נגיד, הוא שם איזה מכשול בדרך. כן? אני לא אביא דוגמה, כי כמעט כל דוגמה אנחנו נסתבך, כי יש דיני בור ודינים אחרים, אבל לא משנה. גרם נזק, לא עשה נזק ישיר בידיים, אלא גרם נזק לחברו. אם הוא עשה את זה בכוונה, אם עשה בלא כוונה, אומר החזון איש, ועוד הרבה אחרונים אומרים שפטור גם בדיני שמיים. אבל אם האדם הזה גרם נזק בכוונה, אפילו שעשה את זה בצורה של גרמה, הוא חייב בדיני שמיים. ופירושו של דבר, שהוא צריך להוציא כסף מהכיס ולשלם. למה? כי אמנם בית דין לא יכולים לחייב אותו, כי הוא פטור מדיני אדם. אבל כשהוא יבוא לבית דין של מעלה, יחייבו אותו לשלם את זה, יחייבו אותו לרדת בגלגול או משהו כזה.
במזיד, כן, רק במזיד. אם זה בשוגג, אם זה מוגדר כגרמה, פטור. כן, זה הדין. עכשיו, אז כמו שאמרנו, יש כאן דין של זורה, שאפילו שהאדם הזה זרה את החיטים והרוח באה ופזרה את המוץ, האדם הזה חייב כי הוא עבר על מלאכת זורה בשבת, כי מלאכת מחשבת עשרה התורה. אז ממילא נשאל את השאלה, מה זה שונה מגרמה? הרי מה אמרנו? אדם ששם קדים לפני האש, כדי שהאש תשבור את הקדים והמים יחבו את האש, האדם הזה פטור. למה? כי זה נקרא גרמה. זה לא נקרא שהוא עשה מעשה בידיים וקיבה את האש. מה זה שונה מאדם שזורה את החיטים והרוח פזרה את המוץ, ועל ידי זה החיטים נפלו והוא ברר את החיטים מהמוץ והוא מתחייב במלאכה? הרי גם שם זה רק גרמה, כן? הוא בסך הכל זרק את החיטים ובזה הסתיימה הפעולה שלו. מי הפריד את המוץ מהחיטים? הרוח. אז זה גם דומה לגרמה. זה כמו שאדם שם קדים לפני האש, והאש היא זו שניפסה את הקדים והמים קיבלו את האש מעליהם. אז זו שאלת האחרונים, מה שונה דין של זורה מדין של גרמה? יש בזה כמה תירוצים באחרונים. יש שלטי הגיבורים, כן, אחד מראשוני האחרונים לפני 500 שנה, אפילו היה קצת לפני מרן הבית יוסף, הוא אומר תירוץ כזה, הוא אומר באמת גם הסוגיה במסכת שבת מדברת כשהוא לא התכוון לחבות את האש. אז מה הוא התכוון לעשות עם הקדים שהוא שם? הוא התכוון בסך הכל לעצור את האש. יש הבדל בין שני הדברים. יש אדם ששם מים בשביל שהאש תתקבל. הדבר הזה אומר השלטי הגיבורים אסור. זה לא נקרא גרמה. מתי זה נקרא גרמה? מתי שהאדם שם את הקדים כדי שהם יעצרו את האש, אז למה הוא שם מים בתוך הקדים? התשובה היא שאם הוא שם מים בתוך הקדים, לוקח הקדים נשברים יותר מהר. כן? כי המים בפנים מתחממים והקדים נשברים יותר מהר. זה עוזר בסך הכל לקדים להישבר יותר מהר. אבל המטרה שלו לא הייתה לחבות את האש. ככה אומר השלטי הגיבורים. כשלומדים את הסוגיה בשבת, לא משמע כל כך ככה, אבל ככה אומר השלטי הגיבורים. שההבדל הוא בכוונה שלו. אם הוא התכוון באמת לחבות את האש, אפילו לשים קדים זה אסור. כל מה שהגמרא התירה לשים קדים ממים לפני האש, זה רק כשהוא לא מתכוון לחבות את האש. הוא מתכוון רק לעצור את האש. זה אומר השלטי הגיבורים. לכן אומר השלטי הגיבורים, אין קושייה מהעניין שזורה והרוח מסייעתו. למה? כי שמה הוא מתכוון לזרות, כן? הרי בשביל מה האדם הזה זורק את החיטים בשמיים? בשביל לעשות הצגות. הוא זורק את החיטים בשמיים כדי להפריד בין החיטה לבין המוץ. ממילא, מאחר שהוא מתכוון, זה אומר את הגמרא במסכת בבא קמא, מלאכת מחשבת עשרה התורה. אז הכל תלוי בכוונה. כך אומר על שלטי הגיבורים. לפי זה, כל העניין של גרמה שיש לנו, הכל אסור בשבת, רק אם אני לא מתכוון. זה חידוש מאוד גדול של השלטי הגיבורים. זה תירוץ אחד, כן. איך? כן, אבל אתה לא אומר מותר או אסור. אתה אומר בזה יש חיוב דאורייתא, ובזה אתה אומר שמותר לעשות את זה בשביל לחבות את הדלקה. אם אתה אומר שרק זה עניין של לחכות ליום ראשון, היינו אומרים, טוב, זה מותר. זה מותר וזה אסור לכתחילה. אבל זה לא עניין של אסור לכתחילה. בדבר שהוא אסור מדאורייתא, זה לא משנה אם אתה יכול לעשות ביום ראשון או שאתה לא יכול לעשות ביום ראשון. אין הפרש בדבר הזה. טוב, זה תירוץ אחד של השלטי הגיבורים. יש עוד תירוץ של הרב זרע האמת. כן, יש אחד מחכמי איטליה, רבי ישמעאל הכהן, לפני 300 שנה. הוא אומר תירוץ אחר. הוא אומר, יש הבדל בין המקרה של זורה ורוח מסייעתו לציור של הגמרא במסכת שבת ששם קדים לפני האש לחבות את האש. מה ההבדל ביניהם? הוא אומר, אדם ששם את הקדים לפני האש, זה לא מיד האש נכבט. לוקח לזה זמן. הרי עד שהאש מגיעה לקדים, עד שהאש מחממת את הקדים, ועד שהמים יוצאים אחרי שהקדים נשברים, לוקח לזה זמן, כמה דקות ארוכות לוקח לדבר הזה לקרות. אומר הזרע האמת, זה נקרא גרמה שפטור. אם אני עושה פעולה שרק אחרי זמן מסוים המלאכה תעשה, זה נקרא גרמה שאני פטור. אבל זורה ברוח מסייעתו,
אדם מיד כשהוא זורק את החיטים, באה הרוח ומעיפה את המוץ. אם זה לא יקרה מיד, זה לא שווה כלום. כל הפעולה, הרעיון של הפעולה הזאת זה שזה קורה מיד כשהוא זורק את החיטים. אז ממילא, אם זה נעשה מיד, אז ממילא שמה זה לא נקרא גרמה ולכן חייב. איך? כבר, נדבר עוד כמה דקות אם זה מותר לך תחילה, כבר נדבר. איך? כי זה, הם היו עושים את זה, הם היו מומחים לזה, כן? היום אתה לא תדע להבדיל באיכות הרוח. בזמנם הם היו חיים על הדברים האלו, אז הם היו מבחינים, יודעים להבחין מה החוזק של הרוח. וכשבא הרוח היום אפשר לעשות את זה עם המאוורר, כן? אם אתה יודע לכוון את המאוורר ל... כן, הרי ודאי שיש הבדל בין המשקל של החיטה למשקל של המוץ. אז אתה צריך רק את הרוח המתאימה שיתעיף את המוץ ותשאיר את החיטים על הקרקע. הם היו עוקבים אחרי הרוח והיו יודעים לעשות את זה. לא צריך להתכונן לזה הרבה, רק אתה רואה רוח קצת חזקה, אתה יוצא לחצר וזורט את החיטים. טוב, אז זה התירוץ השני של הזרע האמת. הזרע האמת אומר לנו כאן בעצם הגדרה בדין הזה של גרמה. מתי אני מחשיב את הדבר לגרמה? מתי שהדבר נעשה לאחר זמן. אני עושה עכשיו פעולה, ואחרי כמה דקות נעשה את המלאכה, זה נחשב גרמה. אבל אם אני עושה עכשיו מיידית את הפעולה, ומיד נעשה את המלאכה, זה לא נקרא גרמה, אפילו שאני לא עושה את זה לבד. אני צריך את הסיוע של הרוח. עדיין זה לא נחשב לגרמה, ולכן חייב. זה אומר הזרע האמת. למעשה, עד עכשיו אמרנו תירוץ של שני האחרונים, של תה הגיבורים והזרע האמת. אבל לי יש תירוץ שכבר כתוב בראש. אמנם הראש לא אמר את זה כדי לתרץ את הסוגיות, אבל הוא מסביר את הסוגיה במסכת בבא קמא באופן שזה כבר מתרץ ממילא את הקושייה שהקשינו. אומר הראש, אתה יודע למה התורה חייבה בזורה אפילו שהאדם בעצמו לא יכול לזרות בלא הרוח? כי הרי מאיפה אנחנו לומדים את למתת מלאכות שבת? כן? מאיפה אנחנו יודעים? רק בתורה עצמה לא כתוב איזה מלאכות מותרות, איזה מלאכות אסורות. כתוב לא תעשה כל מלאכה. אם הייתי קורא, כן, אם הייתי חלילה קראי, כן, הייתי קורא רק פסוקים בלי לקבל תורה שבעל פה, הייתי אומר מה זה מלאכה? זה להרים דברים כבדים, זה לפרק סחורה, זה למיין את המחסן, זה נקרא מלאכה. אבל מה, לעשות איזה פעולה שאני מדליק את האש קטנה? אש זה שונה, נכון. אש זה כתוב מפורש, לא תביאו אש בכל משמעותיכם. אבל כל שאר המלאכות שיש, אנחנו לומדים, לא כתוב מפורש בתורה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מאיפה חז"ל שקיבלו תורה שבעל פה, למדו את ההגדרות של 39 מלאכות שאסורות בשבת, למדו את זה מהמשכן. כי נסמכה פרשת המשכן לדין שבת, לאיסור שבת, ואנחנו לומדים שהמלאכות שהיו במשכן, אסור לעשות אותן בשבת. מלאכות שלא היו במשכן, מותר לעשות אותן בשבת. אחד המלאכות שהיו במשכן זה זריעה, שהיו זורים את החיטים מהמוץ שלו. אומר הראש, זה הסיבה שהתורה חייבה, אפילו שזה נראה לך גרמה. מתי אנחנו אומרים שגרמה מותר? מתי שהתורה אסרה להעביר אש. התורה אסרה להעביר אש, איך התורה אסרה להעביר אש? אתה לוקח אבנים ויוצר מהם אש. זה נקרא להעביר אש. אם אתה עושה את זה בצורה של גרמה, זה לא היה במשכן. אם זה לא היה במשכן מעשה כזה, זה נקרא גרמה ומותר. אבל אם המלאכה שהייתה במשכן, הצורה של המלאכה היא בצורה של גרמה, אז ממלא, מה אכפת לי שזה מוגדר כגרמה? זה המלאכה שהייתה במשכן, וזה מה שלמדו חז"ל למתת מלאכות, שכל מלאכה שהייתה במשכן אסורה. לא אכפת לי אם זה כן בצורה של גרמה או לא בצורה של גרמה. לכן זורה, אפילו שזה בצורה של גרמה, חייב עליה, כי זה צורת המלאכה שהייתה במשכן. איך? למה זה תולדה? מה האב? מה האב של זורה? זורה זה אחד מלמתת מלאכות, זה לא תולדה. תולדה יש לנו... זה... איך? נכון. מה התולדה של דש? של זורה? בורר? כן? יש לנו מלאכות שהן אב ויש לנו מלאכות שהן תולדה.
זה אותו מלאכה בעצם. אבל מה שהיה במפורש במשכן, זה נקרא אב. מה שלא היה במשכן, אפילו שזה דומה בדמיון 100% לפעולה, זה נקרא תולדה. ככה הגמרא מתחילת מסכת בבא קמא. רק מה שמפורש להדיה שהיה במשכן, זה רק נקרא אב. טוב, אז בעצם זה אומר לנו הראש. עכשיו, יש אחרונים שאומרים שלא רק במלאכת זורע התורה חייבה בצורה של גרמה, אלא יש לנו עוד שתי מלאכות שהתורה חייבה בצורה של גרמה. מה שתי מלאכות? מלאכת מבשל ומלאכת זורע. הרי כשאני מבשל, איך אני מבשל? יש לי אש גלויה, כן? הרי עצם ההבערה של האש זה לא מלאכת מבשל, זה מלאכת מבעיר, זה מלאכה נפרדת. אז אם עכשיו יש לי כבר אש גלויה, אני לוקח סיר עם מים, שם על גבי האש, אני עובר על איסור של מלאכת מבשל. בשבת, ודאי. לא משנה, זה לא משנה. אם אני לקחתי דבר חי, לקחתי, כן, אם לקחתי מים, כן, שהם לא התבשלו מערב שבת, ושמתי את זה על גבי הפלטה, אני עובר על מלאכת דאורייתא של מלאכת מבשל. כן. זה כבר לא איסור דאורייתא, זה איסור דרבנן. כן? זה הגמרא אומרת במסכת שבת הפלמטית, שאם אני מבשל על ידי החום של החול, זה נקרא תולדות חמה, שזה אסור רק מדרבנן. בחמה עצמה, אם אני רוצה לבשל, זה מותר לכתחילה. תולדות חמה זה יותר חמור מחמה עצמה, כן? למה? כי גזרו על תולדות ההוא. טוב, זה לא ענייננו עכשיו. מה? אם זה מתבשל, כן, אז אם זה מתבשל מהחום של השמש, זה מותר. אם זה לא מתבשל מהחום של השמש, זה מתבשל מהחום של האש. כן, אני סיפרתי כאן פעם שהיה במלחמת העולם השנייה, היו החיילים עושים חביתות על הג'יפים. כן, הג'יפ שלהם, לא היה להם זמן להכין אוכל, היה ברזל של הג'יפ מאוד חם, כן, בקיץ. אדם ייגע ברכב, אפילו היום שעושים את זה עוד מברזלים טובים, אז הברזלים היו הרבה יותר גרועים. הברזל מתחמם מאוד בשמש, אתה תשים עליו ביצה, חיה, יהיה לך חביתה. אפשר לנסות את זה, רק צריך לנקות את הרכב לפני כן, כן? אבל לכל פנים, אם זה מתבשל מהחמה עצמה, זה מותר לכתחילה. אם זה מתבשל מתולדות חמה, דהיינו משהו שיתחמם מכוח החמה, זה אסור מדרבנן. בסדר? אבל זה לא עניין, לא ניכנס לזה, זה לא הנושא שלנו עכשיו. על כל פנים, אז כמו שאמרנו, לכאורה, בישול זה נקרא גרמה. הרי מה אני עושה? לוקח סיר, שם את זה על האש, מתי זה מתבשל? אחרי 10 דקות. אז אם זה מתבשל רק אחרי 10 דקות, לכאורה זה צורה של גרמה. זה כמו שאני שם את הקדים לפני האש, והאש הולכת ומפוצצת את הקדים, וזה נקרא גרמה שמותר בשבת. אז למה אסור לבשל בשבת? אומרים האחרונים, בישול, מאחר שכך זה היה במשכן בצורה של גרמה, לכן זה אסור. אני, לעניות דעתי, אני לא מבין את העניין, את הקושייה הזאת של האחרונים. ולמה? יש הבדל בין אם אני עושה פעולה של גרמה, דהיינו, שאני עושה פעולה אחת, שעוד כמה זמן היא תעשה מלאכה, זה נקרא גרמה. כמו שאמרנו, אני שם קדים לפני האש, והאש הולכת ומפוצץ את הקדים, האש נכבט, גרמתי לכיבוי האש. כשאני שם סיר על גבי האש, זה לא נקרא שזה יתבשל רק עוד רבע שעה. זה נקרא שלוקח לזה להתבשל ב-100% רבע שעה. הרי מיד בשנייה הראשונה שאני שם את הסיר על גבי האש, זה מתחיל להתחמם. מה זה בישול? בישול זה חימום למשך זמן. אז אם אני עושה, זה נקרא שבסך הכל אני עושה את הפעולה הזאת בצורה איטית. במקום שהמלאכה תעשה בשנייה אחת, היא נעשית בזמן של רבע שעה. זה לא נקרא גרמה, זה נקרא פעולה גמורה של מעשה גמור. לכן באמת, האחרונים שדימו את זה לעניין של גרמה, זה קצת תמוע. על כל פנים, אבל כמו שאמרנו, הראש אומר שלפחות מלאכת זורע זה גרמה גמורה, אבל בכל זאת התורה חייבה את זה על זה בגלל שזה... כך הייתה הצורה של מלאכת זורע במשכן, ומה שהיה במשכן חייב, אפילו שזה בצורה
של גרמה. כן. יפה, אז רציתי לדבר על העניין הזה. היום יש מכונים של מדע הלכתי שמנסים לייצר מכשירים של גרמה בשבת. למה? יש לפעמים, למשל, כן, דוגמה, אנשים שלא יכולים ללכת ברגל, כן, אנשים נכים או זקנים מופלגים, שאי אפשר ללכת להם ברגל, ויש להם מה שנקרא קולנועית כזאת, שהם רוצים לנסוע איתה בשבת לבית הכנסת. אם הוא יהיה בבית, הוא יהיה בדיכאון, אז הוא רוצה לנסוע עם הקולנועית לבית הכנסת. עכשיו, ודאי שאסור לעשות מלאכה בשביל ללכת להתפלל במניין. כן, להתפלל במניין זה אפילו לא, זה אפילו לא מצווה מדרבנן, זה מעלה חשובה מאוד. אז רגע, אז אם אני לוחץ על הדוושה ומיד הפעולה של המנוע המופעל, אז זה ודאי מעשה גמור, זה לא גרמה. אבל מה הם עושים? הם עושים מנגנון כזה שאתה לוחץ על כפתור, ואז עובר איזה זמן מסוים, נגיד עוברים איזה 10 שניות, ואז זה מתחיל לזוז. ואז הם אומרים שזה נחשב כמו גרמה. למה? על מה הם הסתמכו? הסתמכו על החילוק שאמרנו בשם הרב זרע אמת, שההגדרה של גרמה זה כל דבר שנעשה לאחר זמן מסוים. אז כמו, איך? כן, אז הם אומרים, כן. אז אולי נקדים, למה הם לא עושים את זה בסתם רכבים? כי הם נוקטים להלכה כמו שהרמ"א אומר. הרמ"א אומר בהלכות שבת, בסימן שין למד א', שכל מה שהגמרא אומרת שמותר לעשות גרמה, זה לא לכתחילה. זה רק במקום צורך גדול, או במקום הפסד של דלקה, או במקום של צער גדול. כן, זה ככה הראשונים אומרים. שנייה רגע. אז לכן, ודאי שלכתחילה אנחנו לא נתיר לעשות עכשיו את כל הבית שלנו בצורה של גרמה ונעשה את כל המלאכות בשבת. לכן עשו את זה במיוחד בשביל העניין של נכים או זקנים כדי להקל עליהם. אבל צריך לזכור שזה לא דבר ברור. הרבה מגדולי ישראל, רב שלמה זלמן נוירבך, הרב אלישיב ועוד הרבה גדולים, נוקטים שההגדרה הזאת היא לא נכונה. כלומר, לא שייך להגיד שכל דבר שנעשה לאחר זמן זה גרמה. למה? כי אם אתה בונה מכשיר שצורת הפעולה שלו, שהוא מופעל רק על ידי גרמה, אז זה כבר לא גרמה, זה הפעולה הרגילה של המכשיר הזה, כן? כלומר, ההגדרה של גרמה זה לא בגלל שזה נעשה לאחר זמן, אלא בגלל שאני עושה כאן מלאכה בצורה שאני לא נוגע באיסור באופן ישיר. זה לא שאני עושה פעולה שלאחר זמן היא נעשית. אני שם קדים, האש היא זאת שגורמת לעצמה להתחבות על ידי זה שהיא מכבה את המים. אבל אם אני עושה פעולה של לחיצה גמורה, שבעוד כמה שניות היא תפעיל את המכשיר, זה אומרים הרבה גדולים שזה לא נקרא גרמה, ולכן גם הרב עמר, כן, הרב של ירושלים, הוא יש לו תשובה ארוכה בעניין הזה, והוא מדבר על זה נורא בחריפות. על העניין הזה שכל המכשירים האלו של הגרמה, אי אפשר להסתמך עליהם. כן, אז לכן צריך לדעת. אם יש מקרה כזה שיש איזה אדם שהוא חולה והוא לא יכול ללכת לבית הכנסת, אז קודם כל, אם זה באופן חד פעמי, אז יישאר בבית, לא נורא. הקדוש ברוך הוא ישלם שכרו, אם כל הזמן הוא רגיל ללכת להתפלל. אבל אם זה קבוע, הוא למשל נכנס לדיכאון, אז הפתרון הוא פשוט למצוא אנשים שהם אנשי חסד, שיבואו כל שבת ויקחו אותו. יש אנשים כאלו, ידאגו מתוך השכונה. איך? יפה, אם יש עובד גוי, אז זה מסדר את העניין מלכתחילה, כן. אנחנו מדברים במקרה שאין עובד גוי. לא להקל בזה, עדיף לא ללכת להתפלל, מאשר לסמוך על כזה דבר שהרבה גדולים אומרים שזה איסור דאורייתא גמור. זה משהו אחר, זה משהו אחר, זה הרבה יותר גדול. אני אגיד לך בקיצור שהדבר הזה מותר, זה לא קשור לגרמה, אולי בהזדמנות אחרת נדבר על זה. זה הרבה יותר קל מגרמה. יש כאלו שמקפידים להחמיר בזה, כי נדמה לי שגם הרב עובדיה זכר צדיק לברכה,
אפילו שהוא מצד הדין מקל בזה, הוא עצמו היה מחמיר בזה. אבל יש מקום להחמיר בזה, אבל מצד הדין מי שמקל, יש לו על מה לסמוך. יש מקרים, כשאתה פותח אותם, נכנס אוויר חם, ואז ממילא זה גורם למנוע להקדים ולפעול. כן, יכול להיות שיש את זה, אני לא יודע אם יש את זה מופעל, אבל גם אם יש כזה דבר, מצד הדין, לדעת הרב עובדיה ודאי זה מותר. לא, מקררים. אוקיי, נגיד עוד עניין אחד, עוד עניין אחד בעניין של גרמה. כן, באחד אנחנו מסיימים? אחד וחמישה, בסדר, עוד יש לנו זמן. יש עוד חידוש, יש עוד חידוש מעניין בהלכות גרמה. יש משנה, סליחה, יש גמרא, ברייתא, במסכת ביצה, שמי שמסתפק מהשמן שבנר, עובר על איסור מחבא, חייב משום מחבא. כלומר, אם יש לי כאן נר, מה זה נר בזמן חז"ל? נר בזמן חז"ל, היום אנחנו, בדרך כלל נרות, זה נרות שעבה. בזמן חז"ל נר זה מין כלי שיש בו שמן ופתילה. זה נקרא נר. אז אם האדם עכשיו באמצע השבת, הוא רואה שיש שמן, אמנם שם הגמרא מדברת לעניין יום טוב, אבל הוא הדין לעניין שבת בעניין הזה, כי אין בין יום טוב לשבת אלא מלאכת אוכל נפש בלבד. על כל פנים, אם אדם עכשיו באמצע שבת הוא חסר לו שמן לסלט, הוא רוצה לקחת מהשמן שיש בנר. מותר לעשות את זה, עולה? אומרת הגמרא, מי שעושה כזה דבר, חייב משום מחבא. חוץ מהעניין של מוקצה, אתה צודק. יש בזה גם עניין של מוקצה דרבנן. אבל אנחנו, כן, מביאים לך איסור יותר גדול. איסור של דאורייתא, של מחבא. מוקצה זה רק איסור דרבנן. זה אומרת הגמרא במסכת ביצה. שואלים שם את התוספות במקום, למה הוא עובר רק על איסור של גרמה? כן, הרי באותו רגע שהוא לוקח קצת מהשמן, הוא לא מזיז את הפתילה, כן? הוא דואג שהפתילה לא תזוז מילימטר מהמקום. אז מה, אם הוא לוקח מעט שמן, מתי הנר יתחבא? רק בעוד זמן מאוד גדול, נגיד בעוד שעתיים, שלוש, אז השמן יתחבא בגלל שהוא לקח מהשמן. ואמרנו שגרמה בשבת מותרת. כך שואלים התוספות במסכת שבת, במסכת ביצה, סליחה. אומרים התוספות חידוש מציאותי. הם אומרים, כשאדם לוקח שמן מן הנר, באותו שנייה שהוא לוקח שמן מהנר, האור של השמן, האור של הנר, קהה קצת. זה לא אותו רמה של... קשה קצת להבין את זה במציאות. על פניו במציאות זה קשה לראות את זה ככה, אבל ככה התוספות אומרים. אבל זה גרמה, זו השאלה. אם הוא ממהר את הכיבוי לכאורה, זה רק גרמה. אם זה גרמה, אמרנו, גרמה בשבת, פטור. גם אם תגיד שעדיין זה אסור מדרבנן גרמה, אבל עדיין זה לא איסור דאורייתא. בסדר, הוא מוריד, מתי? אתה צודק, אבל מתי הזמן הזה יורד? בעוד שלוש שעות, נכון? הרי בשעתיים הקרובות זה דולק רגיל, הכל רגיל. מתי אתה תרגיש שזה יתקבע לפני הזמן? רק בעוד שעתיים שלוש. עוד שעתיים שלוש, אין לך גרמה גדול מזה. אני עושה עכשיו פעולה שבעוד שעתיים יתקבע, לכאורה זה גרמה. כך שואלים התוספות. אז לכן אומרים התוספות, לא, זה לא קורה עוד שעתיים. באותו שנייה שאתה לוקח מעט שעה של האור היא קצת פרוטה. לא, לא בגלל של האהבה זזה. האיכות של התבערה של הנר היא קצת פחותה, כן? אם היית יכול למדוד, היה יורד קצת האיכות של האור. שעון שבת אני יכול ועוד זמן מסוים לגרום לו להתקבות. לא, לא, אני לא אומר שמותר בשבת. אני רק, הפוך, אנחנו אומרים שאסור להסתפק מן השמן. שאלנו למה אסור להסתפק, הרי אני רק עושה פעולה שבעוד כמה זמן ייגרם האיסור. אומרת תוספות, מיד בשעה שאתה לוקח מהשמן, האיכות של האור יורדת וזה נקרא כיבוי. כך אומרים התוספות במסכת ביצה. הראש שמה... לא יודע אם אפשר לראות. כן, זה אני מסכים איתך, מבחינה מציאותית קשה להבין את זה. אבל הראש הוא לא מקשה על תוספות מהמציאות, כן? זה מציאות שאפשר להתווכח עליה. מה הוא מקשה עליהם? היא משנה מפורשת במסכת שבת. יש משנה במסכת שבת דף כ"ט, אנחנו קוראים את זה כל ערב שבת. המשנה אומרת
שאדם, לא יקור אדם ביצה ויתננה בצד הנר בשביל שהיא תהיה מנטפת. מה הכוונה? היו לוקחים ביצה, שמים בתוכה שמן, הביצה הזאת היא כל רגע יורד טיפה אחת לתוך הנר, ואז ככה הנר דולק למשך כל השבת. אומרת המשנה, אסור לך לעשות כזה דבר, לתת ביצה עם שמן, כדי שיתטף שמן לתוך הנר. מה הבעיה לעשות את זה לפני שבת? אומרת הגמרא, שמא יסתפק מן השמן. אם אדם יעשה כזה דבר, הוא עלול להתפתות ולבוא לקחת מה שזה גזרת הרבנה, שאסור לקחת מהשמן. אומר הראש, עכשיו, מה הבעיה אם הוא יסתפק, אם הוא ייקח מהשמן? הוא יעבור על איסור דאורייתא, כן? הרי אם אתה גוזר דרבנן, זה עתו איסור דאורייתא. אתה לא גוזר איסור דרבנן, שמא יבוא לעשות איסור דרבנן, כן? אז אומר הראש, מה אתה רואה מכאן? שאם אני לוקח מהשמן שנמצא בביצה, לא בתוך הנר, אלא נמצא בתוך הביצה, אני עובר על איסור מחבא. אומר הראש, למה אני עובר על איסור של מחבא? הרי לפי התוספות, מה שאני עובר על איסור של מחבא, בגלל שאני מחליש את האור, כאן אני לא מחליש שום אור. הרי השמן בכלל לא מחובר לנר. זה רק נמצא בתוך הביצה שהיא מטפטפת לתוך הנר. אז ודאי ששם אני לא ממעיט את האור של הנר. אומר הראש, מכאן אתה רואה שהתירוץ של התוספות לא נכון. אז מה התירוץ? עדיין קשה. למה מי שמסתפק מהשמן עובר על איסור של כיבוי? הרי זה רק גרמה, וגרמה בשבת לפחות מהתורה היא מותרת. אומר הראש תירוץ אחר, וזה יסוד שמרן פוסק אותו בשולחן ערוך. אומר הראש, מתי התרנו גרמה? מתי שאתה לא מתעסק בדבר עצמו. דהיינו, אתה עושה פעולה חיצונית, כמו בדוגמה של גמרא בשבת. אתה רואה אש מתקדמת, ואתה רוצה לגרום לה להתכבות. מה אתה עושה? אתה עושה פעולה מחוץ לאש. אתה שם קדים במרחק מסוים, ואז האש היא מעצמה מתקרבת לקדים, מנפצת את הקדים ומתקבלת על ידי המים. אבל כאן כשאני לוקח מהשמן, נכון שאני רק גורם לשמן שהפעולה שלו לנר שהפעולה שלו תתקצר. אבל הגרמה הזאת אני עושה בגוף הדבר עצמו. אני מתעסק בשמן עצמו שעכשיו דולק, אני מוצא ממנו. אומר הראש, בצורה כזאת זה לא נחשב לגרמה. זה צורה כזאת של פעולה שנעשית בגוף הדבר, זה נקרא מעשה גמור שעשו. ומרן פוסק את זה להלכה. מה נפקא מינה בזה? נפקא מינה מאוד פשוטה. אומר מרן, בהלכות יום טוב, בסימן תקי"ד, אומר מרן, אם אדם עכשיו רוצה להדליק נר, יש לו נר ארוך, והוא רוצה לחתוך אותו לשניים. הוא רוצה שהנר ידלק, אבל הוא רוצה שהנר יתחבא אחרי שעתיים. מה הוא יעשה? לא היה להם שעון שבת, נכון? יפה מאוד. אז אם הוא רוצה שיתחבא אחרי שעתיים, שם אותו בתוך מים, בהשערה שיתחבא אחרי שעתיים, ואז זה מותר. אומר מרן, מתי מותר לעשות את זה? רק אם אתה קודם כל שם את הנר, שם אחר כך את המים, ורק אחר כך מדליק את האש. כלומר, שאתה גרמת לנר להתחבות עוד לפני שהדלקת אותו. אבל אם עכשיו יש לי נר דלוק, אני עכשיו, פתאום אני רואה את הנר דלוק, אני אומר, אני לא רוצה שידלק כל הלילה, שלא ייגמר הנר. אני רוצה לחבות אותו, אני רוצה להשים מים. מותר להשים מים אחרי שכבר הנר דלוק? אומר מרן שזה אסור. למה? הרי זה גרמה. אומר מרן, מדברי הראש למדנו, שגרמה מתי היא מותרת? רק אם אני עושה פעולה מחוץ לדבר. אבל אם אני עושה פעולה בגוף הדבר, זה גרמה שהיא אסורה. לכן אם יש לי כאן נר ואני שם מים צמודים לנר, שהם יחברו אותו ברגע שהאש תגיע למים, הדבר הזה הוא אסור. כך פוסק מרן. אמרנו עוד פעם, אם אני קודם שם את המים ואחר כך מדליק את הנר, מותר. למה? כי עשיתי את הגרמה עוד לפני שהדלקתי את האש. אז לא עשיתי שום פעולה של כיבוי. אבל אם קודם כל הדלקתי את הנר ואחר כך שמתי מים כדי שזה יגרום לאש להתחבות, זה נקרא גרמה שהיא אסורה. נר שעבה, כן, ודאי. כן, בשמן זה לא שייך. כן, ודאי. כן, ודאי שאתה צודק. אבל אז לא היה להם נרות, בטח שהיה להם נרות. מאה שנה היה נרות? מאה שנה, לפני... לא, לא, היה נרות שעבה, יש כבר מזמן הגמרא ומזמן המשנה, ומן הסתם עוד הרבה לפני. זה אלפי שנים יש את זה. כן. ודאי, ודאי שהיה.
זה אומר, מרן בשולחן ערוך פוסק את זה לפני כמה זמן מרן היה? אז לפחות ראי, יש לי ראייה על 500 שנה. לפני כן צריך לחפש. בסדר? 500, יש לי ראייה ש500 שנה היה נרות שעבה. בסדר? אז זה אומר מרן. אז כאן אנחנו לומדים כלל גדול, שגרמה מותרת רק אם אני עושה פעולה שלא בגוף הדבר. אבל אם אני עושה בגוף הדבר, צריך להיזהר בדבר הזה. לכן, אם עכשיו יש לי פלטה... כן. או, קודם הדבקתי, אחר כך שמתי מים. או לא משנה, לא משנה, יכול להיות ציור אחר. למטה יש פייה קצרה, ולמעלה יש מקום רחב. לא משנה, אפשר למצוא דוגמאות. על כל פנים, זה צריך לשים לב שמדברי מרן כאן, אנחנו לומדים עוד סיבה לאסור את כל המכשירים של הגרמה. כן, הרי מה זה המכשירים של הגרמה? שאתה לוחץ על הדבר שמפעיל את המנוע, רק אתה עושה איזה מנגנון שיפעיל את זה רק בעוד 2 דקות. גרמה כזאת היא לא מותרת. כל מה שגרמה מותר, זה רק אם אני עושה פעולה חיצונית. אבל אם אתה עושה פעולה בגוף הדבר, זה לא נקרא גרמה, והדבר הזה הוא אסור. טוב, רציתי לדבר על כמה דוגמאות, ולא הספקנו. לא מתיר? כן, לא, ודאי שלא, ודאי שלא. כל גדולי הרבנים התנגדו לעניין הזה. אני לא הזכרתי את שמו של הרב, כי הוא לא כתב על זה מפורש. אבל ודאי שגם הוא מתנגד לדבר הזה. חזקים וברוכים. רבי חנן לגישה אומר, מצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, כך.